סולד אאוט, האולם בעין שרה, קאי האל, משחק סיום עונה מבחינת עירוני נהריה, שהבטיחה במחזור שעבר את הישארותה בליגת העל לפחות לעוד עונה. היא מארחת את אלופת המדינה והקבוצה שממוקמת ראשונה בטבלה, קוראים לה מכבי תל אביב. איזה חור שם בצבע. תגיד, מה אתה אומר על השמש, בעשרה לשבע זה שקע? היא לא ממש. היא גם לא ממש מפריעה למכבי. זה נכון, תראה את הקלות. סוף סוף פסק זמן של אריק אלפסי. הוא במינוס דו ספרתי, אחרי שתי דקות ועשר שניות. תקוע העסק הזה בהתקפה הזו של נהריה, וזה מה שיוצא בסוף. זה אסיס. זה ריבו התקפה. זה אסיס. אנחנו סימנו את רגע היציאה של יפתח זיו ואת רגע כניסתו של ברבר כגיים צ'יינג'ר, אבל כמו אותו לומר בצד השני, מחליט את ההפרש לתשע. עוד אחת שלוקח על עצמו זה וויל ביקין. מכבי תל אביב נהנית עכשיו מעוד שלשה. מכבי מאוד סטטיים בהתקפות האחרונות. סוף שעון, אובריין חייב לזרוק עכשיו, זה מה שהוא עושה, ומדייק איזה טאץ' יש לג'וני אובריין. אין יותר קשה מזה בחור. וואו, וויל ביקין חוזר לשתף פעולה עם פרגו, גם דני אבדיה על הפרקט. תראה את זה! יפתח זיו לגריפין, שמוריד, מעלה ומנחית. אובריין, צר לשלוש, מרים את הזריקה ומדייק. פרגו עכשיו, שניים מול שניים, משאיר את זה לטיוס! וככה מסיימים מתפרצת, זה כבר כדור מדויק, זה מדוד, וכל מה שיש לאלכס לעשות זה לנטר. נהריה משתפת את אלן. אלטית חוסה מסתובב, מקבל! איזה יופי של תרגיל! בואו נראה איך החבר'ה בלבן משפרים. הנתון הזה, לא ככה, אדון ברבר. סוף שעון, אבל צריכים לזרוק. שתי שניות, צריכים לזרוק. יפתח זיו! יפתח זיו! תמיד יש לו את השלשה הזאת בסוף שעון. בואי. הולכים לבלק, ידיים טובות לבלק. לוקח את הכדור הזה, חופר את דרכו לטבעת. תריג בלק. נמאס לו להתקשקש. ממש. מסטרנקו נא יפה ללא כדור, אבל מכתיב, ובלק מנקה. יוצא קדימה דובר, הוא אומר, הנה הכדור, זוזוס מנרס קדימה, יש לו ג'קון לידו, מגיע כל הדרך, מאשיר לכהן. יופי, זוסמן, פתאום זה 14 הפרש. דיבו טולומיאו מגיע לפלוטר, הוא מניח 2. דיבו טולומיאו עם 7 נקודות. נסגב. אלן ל-3. וואו, איזו שלשה של אלן, ופתאום... 9 הפרש, 77, 71, מכבי תל אביב, עירוני נהריה יוצאת לחופשת קיץ ארוכה, אמורה לחזור בכוחות מחודשים לפתיחת עונת 2019-2020 בליגה הבכירה.